ההזדהות עם המיינד, עם הדעת, יש לה מומנטום, אבל היא לא נכפית. כדי לחשוף את החופש, יש להושיט את תשומת הלב עמוק יותר מהרגיל. הבחירה הזו לא נמצאת על פני השטח. היא נמצאת בשביל מי שמוכן לחפש אותה. להושיט עצמו עבורה. אז אם אדם באמת מעוניין לחשוף את מהות ההזדהות שלו עם הדעת, עצם הכוונה הזו תכוון אותו להיות קשוב יותר. וכשהוא הולך לאיבוד, או במקרה פחות טוב, אחרי שזה כבר קרה, הוא יעצור, הוא יהיה קשוב, מתוך כוונה לחשוף מה באמת התרחש, מה המהות של זה. הכוח של ההזדהות עם הדעת. או שאנחנו בעצם מעוניינים בכך. ולכן אנחנו נותנים את הסכמתנו להצטמצם. אם אתה מחפש על פני השטח, כל מה שאתה מוצא זה שאתה עושה פעולות שאולי אינך מעוניין לעשות, אומר דברים שאינך מעוניין להגיד. זה אולי נכון. אבל מה שעומד מאחורי הנאמר והנעשה, הישות הזו שאתה מאמין שהיא אינך, שהיא ההקשר לכל המתרחש. אתה עדיין מעוניין להיות הדמות הזו, הפרסונה הזו. אתה עדיין מאמין בהקשר שהיא מטבע. אתה עדיין מפחד מהפחדים שהם נדבך של ההקשר שלה. לכן אתה מזוהה. לכן מאוד שהיא תעשה דברים שאתה לא כל כך מרוצה מהם, אבל אתה כן נותן את הסכמתך להקשר הזה. אתה לא מאתגר את ההקשר. אתה לא בא ושואל, האם אני באמת הישות הזו שאני מאמין שאני? הגוף הזה, היצור הזה, האם אתה מביט בעיניים של המוות ושואל האם אני זה, הגוף הזה, הזיכרון הזה שהולך למות, להיעלם? לא. אתה אומר, אני לא רוצה לחוות את זה, אני לא רוצה לחוות את זה. אני כן מעדיף לחוות את זה, וכן מעדיף לחוות את זה. ולכן אתה ממשיך להיות מזוהה ומופעל. כי
כי ברגע שנתת את הסכמתך להיות הדמות הזו הדמיונית, ברגע שנתת את הסכמתך לא לאתגר את אחיזת העיניים הזו, המרכז הזה, אין לך יותר שליטה. היא תעשה מה שהיא מותנית לעשות. חלק אתה תאהב, חלק לא. אז כל עוד הרצון הוא לקחת רק את החלק שאני אוהב, ולהשאיר בצד את מה שאני לא אוהב, אתה מוצא את עצמך בקונפליקט, במלחמה, שלא רק שהיא מתישה אותך, היא גם מעצימה את תחושת הזהות הבדויה הזו. המרכז הדמיוני שאתה מאמין שאינך, הפרסונה הזו, רק מתעצמת מהמלחמה הזו, מהקונפליקט. התוצאה היא שאתה נהיה משועבד יותר. גם אם נדמה לך שניצחת במלחמה הזו, והצלחת לשנות משהו בהתניה של הדמות הזו. נהיית יותר משועבד עכשיו. כי מהניצחון הזה, השליטה שלה את עצמה, האשליה שהיא אמיתית את עצמה, ואתה מוצא את עצמך נבלע בתוכה, מבלי לשים לב, אולי אפילו יותר, כי אתה כל כך מרוצה שניצחת, שהצלחת להשיג דבר מה. אבל החיים מלמדים משהו אחר לגמרי. כל עוד אתה הדמות הזו, מבודד, מנותק, בדמיון שלך, אתה תסבול. ואין צורך לחכות לזעזועים שהחיים נותנים כדי לעורר אותנו. עדיף שתהיה קשוב עכשיו ותלמד. אז לא תרצה יותר לעשות שום שינוי בדמות הזו. אתה תתחיל להטיל ספק בעצם האמיתות שלה. אתה תרצה לדעת מה אתה באמת. מעבר לסחרור המתמיד הזה, לרעש המתמיד הזה, לפטפוט המתמיד הזה, שמתחזה כאילו הוא אתה. אז אתה מציב את עצמך על דרך האמת, על דרך החיים, על דרך חוכמתם. ואז אתה באמת לא לבד יותר. אתה נתמך בקיום כולו. אם אתה באמת רוצה לאתגר את ההזדהות עם הדעת, זה יותר מאפשרי. וכל מה שהעולם הזה מכוון אותך לעשות. אבל אתה צריך לרצות בכך באמת, בכנות. על כל המשתמע מכך. אם אתה עדיין רוצה חלק ממה שהקיום הזה כדמות נותן לך, לא תוכל לאתגר את זה.
לאתגר את ההזדהות זה אומר, אתה לא רוצה יותר להיות הדמות הזו. אתה רוצה את האמת. אתה רוצה לדעת מה אתה, מה קיים. ועל כן, ברגע שהדמות מופיעה, ברגע שהדעת מתחילה לנוע כדמות הזו, אתה ער, אתה קשוב. אתה לא קופץ על הרכבת. התבונה שלך ערה לגמרי לחשוף מהו טבעה של הדמות הזו, מהו טבעו של מצב התודעה הזה, מחשבות, הריקוד של זה, והתובנה הזו משחררת אותך. אבל אתה צריך להיות שם, פנוי לגמרי. מעוניין לחשוף, מעוניין לראות עד הסוף את התמונה השלמה של הכל. וזה מאוד נדיר. זה דורש בשלות. זה מאוד אפשרי, אבל זה דורש שנושיט את עצמנו. הכנות העמוקה, המעמקים. זה דורש שאנחנו נקדיש את עצמנו לשאלה הקיומית שהחיים מעוררים. ולא נסתפק בשום דבר אחר. זה קושי שלנו בלא להזדהות. ובעיקרו קושי שנובע מכך שאנחנו לא רואים שיש חלק בנו שעדיין מעוניין להיות במקום הזה, שעדיין מפיק מכך, עדיין כמה לכך. כן, אנחנו סובלים. יש הרבה מאוד חוויות שאנחנו לא רוצים אותן. הרבה חלקים בדמות הזו שאנחנו לא אוהבים, שמפריעים לנו. אבל לא חשפנו עדיין את התמונה השלמה. אנחנו לא מוכנים עדיין להיפרד מכל זה כשלם. אנחנו עדיין רוצים חלקים. עדיין רוצים לחוות משהו דרך הדמות הזו. ולכן האינטנסיביות הדרושה, העמידה האיתנה, חוסר התנועתיות, הקשב, שיכול לחשוף ולשחרר אותנו, עדיין לא שם. אבל גם זו הבנה מאוד חשובה. גם לראות את זה מאוד חשוב. להישיר מבט אל זה. לראות איפה אתה נמצא. לקבל תובנה על המצב שבו אתה נמצא.
לקבל את המקום שבו אתה נמצא. ולנוע משם בתשוקה, בחוכמה, במסירות. הדרך היא לא קצרה ולא ארוכה. אל תנסה למדוד. פשוט תיתן את עצמך. תיתן את המיטב. שוב ושוב.